אז מגיע הכי טוב. אז צריך לשיר שוב. להתייחס עם הצל המלכות שלך, להתייחס עם היכולות שיש לך, את האהבה שיש לך, את האפשרות לתקן את העולם, ואחרי כשבאב שהיה לפני שבוע, נראה לי שהדבר הכי חשוב זה אחדות. להתחיל בין אחדות בין יהודים. שרב שלמה היה יכול ללכת לכל מדינה בעולם, כל מדינה, כל עיר, ובכל קונצרט, בכל הופעה, היו דתיים, חילוניים, יהודים, לא יהודים, אבל היה קדושה. היה קדושת הבן אדם, היה אהבה וכבוד אחד לשני. ואנחנו יודעים שזה היה בגלל שנאת חינם שאין לנו את הבית המקדש. ואנחנו יודעים שהצבנו לא משום שחרב את הבית המקדש לפני 2,000 שנה, אבל משום שאנחנו לא בנינו את הבית המקדש השנה. ואנחנו יודעים שהתיקון הוא אהבת חינם. וזה כל כך חשוב, וזה מה שרב שלמה לימד אותנו, שאם אתה מסתכל בפנימיות של הבן אדם, בנשמה שלו, בלב שלו, לא בפרצוף. אנחנו יודעים שאנחנו שמים מסכות בחג הפורים, משום שכאשר אנחנו שמים את המסכות בפורים, זה נותן לנו לראות אחד את השני בלי שום מסכות. ובכל אחד ואחד יש איזה לפחות מסכה אחת, משום שאנחנו רוצים לראות את עצמנו בהזולת, בקהילה, בחברה, במשפחה, כאילו אנחנו כך או כך. זה מרגיש אותי, אני שומע את המילים של רב שלמה, אני אחד המוסמכים שלו, יש לי סמיכה ואהב ממנו.
והשמחה שתקעה בשבילי זה לעזור לאנשים לעבור לפעמים את הדרך. והוא תמיד היה אומר, it's so deep, זה כל כך עמוק. ובדרך כלל אנחנו בחיינו, בחיים שלנו, במקום מאוד שטחי. זה עניין של למה אנחנו צריכים לעשות מדיטציה, התבודדות, לפני תפילה, אחרי תפילה, הכנה של כוונות. אם אנחנו לא רק אומרים את המילים שיבוא המשיח, אנחנו בוחרים את הכוחות, וזה משהו היפנוטי גם כן, כי היפנוזה יכול להשתמש בהיפנוזה להיכנס לרוחניות, כי זה נותן לנו לפתוח את השערים והפנימיות שלנו. ואנחנו יכולים לא רק לדמיין, זה עניין של אמת. והאמת קיים, זה שם השם אמת. להשתמש בפנוזה, בפנוזה עצמית, לטוב שלו. רק להיות יותר קרוב באמת של הדבר, האמת הפנימי, האמת של מה זה להיות חבר טוב, להיות משפחה טוב, להיות עבד השם טוב. ולחשוב, מה זה באמת ייקח שיהיה לנו בית המקדש? מה באמת המחירים שאנחנו צריכים? מה הפעולות שאנחנו צריכים לעשות כדי לבנות את בית המקדש השנה? ומה שכתוב, שנראה לי מה שחשוב ביותר, זה אהבת ישראל, אחדות ישראל. כל כך חשוב. אז אני מתבקש לברך כולנו, גם את עצמי, שכאשר אנחנו נחשוב או נתייחס או נדבר עם הזולת, אם זה מעזרו שלך או מעידה אחרת לגמרי, וכאשר עם העצת מלכות את הקדושה, וזה למדתי רק מהרב מאיר פרידמן בשבת, בנתיבות שלום אומר, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובאמונה שלך בכל עדיך. כאשר אנחנו עושים את המצוות בכל נפשך, בכל לבבך ובאמונה שלך בכל עדיך, זה נותן לנו את הכלי שבא את האהבה. אז רק אולי לקחת דקה או שניים כל יום וכל לילה, לחשוב על מה אנחנו יכולים לעשות כדי להיות באמת באחדות, באהבה, בכבוד אחד עם השני, לבנות את בית המקדש ביחד במהרה בימינו. יהי שלום, יהי חילי שלום, יהי חילי שלום, יחד. יהי שלום, יהי חילי שלום, יהי חילי שלום. יהי שלום, בחילי שלום, בחילי שלום,
תודה רבה.